שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני גזיזת הציפורניים. כידוע, כשגוזזים ציפורניים, יש פה סוג מסוים של רוח רעה, שהיא בעצם נמצאת על הידיים, בזמן שגוזזים את הציפורניים, ולאחר הגזיזה צריך ליטול ידיים. והשאלה היא, שאני רוצה לגוע בה, האם יש חשש או בעיה לגזוז ציפורניים בלילה? שהרי בלילה זה זמן של דינים. וראינו כמה וכמה דברים, ועל פי הקבלה ראינו שלא להסתפר בלילה. האם ציפורניים יש להקפיד בזה או לא? אמת, מי שישאל לזקני מרוקו, רבים יאמרו שהם זוכרים ממרוקו שאסור לגזור ציפורניים בלילה. דבר פשוט. אני חיפשתי זמן מרובה מקור לדבר. לא רק שלא מצאתי, מצאתי מקורות ברורים שאין בזה בעיה. אבל בכל זאת, אם יש מנהג כזה, זה ודאי לא בא מהאוויר. שאלתי גם מהזקנים. אתם יודעים, חכמים, הייתי אצל הגאון הגדול, רבי ישוע ממן, זר צדיק קדוש לברכה. שאלתי אותו, הוא גם אמר לי, לא ידוע לו. ולכן, מי שנהג בדבר הזה, מבית אבי ואמו, ימשיך במנהג הזה. אדרבה, אל תיטוש תורת אמך. אבל מי שלא ידע את הדבר הזה, אין לו מה לחשוש. על פי הלכה פשוט של מה לחשוש, לזה ראיות על גבי ראיות. גם מהגמרה יש לזה ראיה. ולכן, מי שצריך לגזוז ציפורניו בלילה, רשאי לעשות כן. מי שנהג לו, ימשיך במנהגו. אם הוא אנוס, יכול. במקרה שזה חיוני, צריך לצאת לאירוע, והגיע לילה, רוצה לגזוז ציפורניו, יהיה אפשרי, ואין בזה חשש. תודה רבה.